שלום וברכה, מסכת בבא בת בדף מ"א, אנחנו מתחילים במשנה בראש העמוד. אומרת המשנה, כל חזקה שאין עמה טענה, אינה חזקה. בין אם מדובר בחזקת ג' שנים, כגון בקרקעות, בתים ואילנות, בין אם מדובר בחזקת יום אחד, כפי שהזכירה הגמרא בדף ו', כך או כך אומרת המשנה, שצריך המחזיק לטעון מאיזה כוח הוא החזיק בדבר. ואם הוא טוען טענה טובה, שבדין ירד לקרקע, ומתוך כך הוא החזיק בה, את השיעור שאמרו חכמים, שלאחר פרק הזמן הזה כבר לא צריך לשמור את שטר המכירה, והמערער שתק במשך הזמן הזה ולא מחה, אז יש למחזיק חזקה בדבר, ואין המערער נאמן לומר שבלא רשותו הוא ירד לקרקע. שהרי אם הוא ירד ללא רשותו, אז למה הניחו המערער להחזיק בה? הוא מבאר את המשנה כיצד בא הדבר לידי ביטוי. אם אמר לו אמר הקם למחזיק, מה אתה עושה בתוך שלי? והוא המחזיק אמר לו, מפני שלא אמר לי אדם דבר מעולם. אז במקרה כזה, ודאי שזו אינה חזקה. אבל אם אמר המחזיק, מפני שמכרת לי, או שנתת לי במתנה, או שאביך מכרה לי, או שאביך נתנה לי במתנה, אז במקרה כזה, הרי זו חזקה. הוא מסיים את המשנה, והבא משום ירושה אינו צריך טענה. מסביר הרשב"ם, שאם אומר אדם, אכלתי בשדה שני חזקה מכוח ירושת אבי, שהיה מוחזק בשדה ביום מותו, אז הוא אינו צריך לומר, האך בא השדה לידי אביו. מהסיבה שאין אדם בקי בקרקעות אביו ואך הם באו לידו. אבל זה לא פותר אותו להביא ראייה בעדים שהם אכן ראו שאביו הוחזק בקרקע יום אחד לפחות. ועל דברי המשנה, שכל חזקה שאין עמה טענה אינה חזקה, שואלת הגמרא פשיטא. הרי ברור שאם למחזיק בקרקע אין טענה כיצד הגיעה הקרקע לידו שאין לו חזקה בקרקע. ובהיראת הגמרא, מה הוא דתי? מה? לולי דברי המשנה, מה היית חושב לומר? היי גברא, שזה האדם, מיזבנזבנה ליהי ערא, ושטר ההב עלי ואירקס. המחזיק בקרקע קנה את הקרקע מידי המערער, והוא איבד את שטר המכירה. והיידקה אמר הכי, וזה שהוא אמר כך, שהסיבה שהוא נמצא בקרקע, כי אף אחד לא אמר לו שזה בעייתי, מפני שהוא סבר, היא אמינא, אם אני אומר, מיזבנזבנה היי ערא, שקניתי את הקרקע הזו, אמרי לי, אז יגידו לי, אח וישטרח. תראה את השטר של המכר, והרי הוא איבד את השטר, והוא לא בקיא בדינים לידה שחזקה עומדת במקום השטר. איל כך, לכן, לימה ליענן, היינו חושבים, אולי נשאל אותו, דיל משטר האפלח ואירקס, אולי לך לשטר מכר והוא נאבד, שעל מצב כגון זה, נאמר הפסוק במשלי, נקרא בפנים, פתח פיך לאילם אל דין כל בני חלוף. וזהו גם המצב שלפנינו. כמה שמלן, באה המשנה להשמיע לנו. שאנו לא מלמדים אותו לטעון את הטענה הזו. ואגב כך, מדייק הרשב"א מדברי הגמרא, שאם אותו אדם היה טוען שהיה לו שטר ונאבד, היינו מאמינים לו. וזה לא נקרא שהוא חוזר וטוען, שאז לא היינו מקבלים את דבריו, מפני שדבריו הם הסבר לטענה הראשונה שלו, ולא הכחשה. הוא מביא עכשיו הגמרא בסוגריים סימן, לשני הסיפורים הבאים שתביא הגמרא. האות עין זה שמו של רב ענן, האות נון זה האות השלישית בשמו של רב כהנא, והאות בית זה בידקה, שזה מה שאירע לשניהם. הוא מספר את הגמרא, רב ענן שקל בידקה בארי, אירע לו שיטפון בקרקע. אזל, אהה דרגודה בארי דחברי, אז הוא עשה כותל חדש בינו לבין שכנו, ותוך כדי כך הרחיב את הקרקע שלו על חשבון שדה חברו. עתה לקמי, בא הדין הזה לפני דרב נחמן. אמר לו רב נחמן, לרבנן, ענן, זיל הדר. לך תחזיר את הכותל למצבו הקודם. הקשה לו רבנן והאחזיקי לי. הרי שכני הנחמד בא וסייע לי לבנות את הכותל. וכיוון שעל פיו עשיתי, וגם החזקתי את הכותל במצב הנוכחי במשך יום או יומיים, ולמרות שהכותל היה בקרקע שלו, הוא ידע על זה ולא מיכא אלא שתק. אז אם כך, חזקתי בקרקע זו חזקה שיש עמה טענה. והשני לעומת זו טוען, לא נתתי לו רשות לקחת מהקרקע שלי, ושני חזקה הוא לא החזיק בקרקע. אמר לי רב נחמא לרבנן, כמן, כמי אתה טוען, שהיות שהחזקת בקרקע יום אחד בפני השכן והוא לא מחה, אז זה אומר שיש לך חזקה לאלתר בקרקע, כרבי יהודה ורבי ישמעאל דהאמרי ששניהם אמרו, שכל חזקה שהיא בפניו של הבעלים, לאלתרה וחזקה. אבל הרי לט הלכתה כבתיו, אין הלכה כמותם. אל ההלכה כשיטת חכמים, שאמרו שחזקה בקרקע צריכה להיות שלוש שנים מיום ליום. המשיך רבן הנביא, על רב נחמן, אמר לי, והאכיל אכיל, דעתה וסייעה בגודה בהדיי. וזה שבא השכן וסייעה לי לבנות את הכותל על השטח שלו, זה סימן שהוא מחה לי על הקרקע. אמר לי, ענה לו רב נחמן, מכילה בטעות היא, ולכן היא אינה מחולה שהרי את גופך, אתה בעצמך. אי הא ידעת שאתה בונה את הכותל שלא במקום הנכון? מי הא עבדת? האם היית בונה שם את הכותל? כי האיכי וכשם דעת לא הא ידעת שאתה בונה את הכותל במקום הלא נכון, הונאם היא לא הא ידע. גם השכן שעזר לך לא ידע על כך. ועוברת הגמרא לסיפור השני. רב כהנא שקל בידקה בארי, היה לו שיטפון בקרקע, אזל הדר גודה בארא דלא דידי. והוא הלך ובנה מחדש את הכותל של הקרקע שלו, על קרקע שלא שייכת לו. הפכנו דף, עתה לקמי, בא הדין הזה לפני דרב יהודה. אזיל, והלך בעל השדה שטבע את רב כהנא, הייתי תרי סעדי והביא שני עדים. אחד מהעדים אמר, תרתי יוציאת העל, ואחד מהעדים אמר, תלת יוציאת העל. אחד מהעדים אמר, שרב כהנא בנה את הקולטל שלו בתוך הקרקע של חברו, וניכס לעצמו שטח של שתי שורות קרקע על פני השדה. והעד השני אמר שרב כהנא ניכס לעצמו שטח של שלוש שורות על פני השדה. בעקבות עדותם, אמר לרב יהודה לרב כהנא, זילשה לי אם תתם מגוטלת. תכניס את הקוטג' שלך חזרה מרחק של שתי שורות שלקחת של מתוך השדה של השני, שהרי המכנה המשותף של שתי העדויות, שמרחק של שתי שורות על פני השדה, ודאי לקחת מתוך השדה של השני. אמר לרב כהנא לרב יהודה, כמן, כמי דנת אותי? הרי שני העדים מכחישים זה את זה, והדין היה צריך להיות שתיבטל עדותן. ענה לו רב יהודה שהוא דן אותו כרבי שמעון בן אלעזר. דתניא, ששנינו בברייתא במסכת סנהדרין, אמר רבי שמעון בן אלעזר, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על שתי קטעי עדים, שאחת מהקטעי עדים אומרת שאדם חייב לחברו מנה, ואחת אומרת שהוא חייב לו 200. ושניהם מעידים על אירוע שהיה באותו היום, באותה שעה ובאותו מקום. שגם בית הלל וגם בית שמאי אומרים במקרה כזה שיש בכלל 200 מנה. דהיינו, שוודאי חייב הראשון לשני מי הזוז, וזה לא נחשב שהכת השנייה הכחישה את המנה שהכת הראשונה אמרה שהוא היה חייב, אלא הכת השנייה הוסיפה מנה נוסף. מה שלא ניתן לומר ביחס שבין העדות של הכת הראשונה לשנייה, שהרי הכת הראשונה ודאי מכחשת את השנייה לאותו מנה שהם הוסיפו. אז ביחס למנה השני אנחנו אומרים שמעמידים שניים כנגד שניים, והיות שיש ספק, מעמידים את הממון בחזקת מי שהוא נמצא, ולכן הוא לא צריך לשלם את המנה השני. על מה נחלקו בית שמאי ובית הלל? על כת אחת, שאחד מהכת אומר שהראשון היה חייב לשני מנה. ואחד אומר שהוא היה חייב לו 200, שבית שמאי אומרים במקרה כזה, נחלקה עדותן והיא בטלה, ובית הלל אומרים שגם במקרה כזה יש בכלל 200 מנה. שהרי ביחס לעדות על המנה, לא נחלקו שני העדים, ולכן הדין שהתובע נוטל מנה מהנתבע. אז כך גם אמר רב יהודה לרב כהנא, פסקתי כרבי שמעון בן אלעזר, שהלכה כמותו ולפי השיטה של בית הלל, שיש בכלל העדות שהשתלטת על שטח של שלוש שורות חרישה על פני השדה, את עדות העד הראשון שאמר, שנכנסת לתוך השדה כשיעור של שתי שורות חרישה. ולכן הדין שעליך להחזיר שטח של שתי שורות חרישה. אמר לי רב כהנא לרב יהודה, והה, מה לך איגרתא ממערבה, הרי אני יכול להביא לך איגרת מחכמי ארץ ישראל, וכך אכן מופיע בגמרא בירושלמי, די נא לך כרבי שמעון בן אלעזר. אמר לי, ענה לו רב יהודה, לכי תייתי. לכשתביא את האיגרת הזאת, נדון בדבריך. אבל בינתיים אני פוסק הלכה, כדברי רבי שמעון בן אלעזר. ומביאה הגמרא מקרה נוסף, אודות חזקה שאין עמה טענה. ההוא גברא, אותו אדם, דדר במקום שנקרא קשתא, באיליטא, בעליית הגג, במשך ארבע שנה. ואז, את אמר את דביתא אשכחי, בא בעל הבית ומצא אותו גר בעליית הגג. אמר לו בעל הבית, מהי בית באי ביתא? מה אתה עושה בבית הזה? אמר לי, מפלן זבינתא דזבנה מנך. אני קניתי את עליית הגג הזו מפלוני שקנה אותה ממך. עתה לקמי, בא הדין הזה לפני דרבחיה, אמר לרבחיה, לדייר מעליית הגג, אי איטלר סהדה. אם יש לך עדים, דדר באי ודזבנת מיני ואפילו חד יומא, שאותו פלוני שאתה טוען שקנית ממנו את העלייה, גר באותה עלייה אפילו יום אחד בלבד, אז במקרה כזה, הוקים נה לה בידך. אני אעמיד את עליית הגג בחזקתך, הואיל והחזקת בעלייה שני חזקה ללא ערעור, ושוב לא תצטרך להביא עדים שלקח אותה פלוני את עליית הגג מהבעלים הראשונים. משום שבית הדין טוענים ליורש וגם טוענים ללוקח. שמי שמחזיק בנכס, משום שהוא ירש אותו או משום שהוא קנה אותו, אינו צריך לטעון שמי שהוריש לו את הנכס או שמכר לו אותו, קנה את הקרקע מאותו מרקע מהראשון, אלא מספיק שהוא יביא ראייה שדר בה המוכרה לו או המוריש אותו יום אחד. שזה מספיק כדי לאמת את דבריו, כך שחזקתו נחשבת כחזקה עם טענה. והיא לא, לא. אבל אם אין לך עדים שאותו פלוני שאתה אומר שקנית ממנו את עליית הגג היה גר בה אפילו יום אחד, אז אני לא אעמיד את עליית הגג בחזקתך. אמר על כך רב, הוי יתיבנא כמי דחביבי, באותו מעמד ישבתי לפני רבחיה, שהוא מכנה אותו חביבי, כי הוא היה דודו של רב משני הצדדים, שרב היה גם הבן של אחיו, וגם הבן של אחותו של רבחיה. ואמר לי והקשיתי עליו, אומר רב, וכי אין אדם עשוי לקח ולמכור בלילה? זאת אומרת, האם אדם לא יכול לגלגל ולמכור את הנכס עוד באותו הלילה עצמו שהוא קנה אותו? והיות שזה דבר אפשרי, אז אפילו אם לאותו אדם שגר בעליית הגג לא היה עדים שמי שמכר לו את הקרקע היה גר שם יום אחד, היית צריך להעמיד את עליית הקרקע בידו, ולטעון עבורו את הטענה הזו. אבל רבחיה לא הסכים לסברה של רב, כפי שעולה ממסקנת הגמרא. ממשיך רב ואומר, וחזיתי לדעתי, וראיתי, דהיינו הבנתי, שדעתו של רבחיה, שהיא אמר לה דייר מעליית הגג, כמאי דידי הזבנה מנח, אני ראיתי את העסקה שבה מי שמכר לי את עליית הגג, קנה ממך את עליית הגג, במקרה כזה הוא יהיה מהימן. מיגו דהי באי אמר לי, אנס בינתה תמינך. בטענת מיגו, שאם הוא היה רוצה לשקר, הוא יכול היה לומר, אני עצמי קניתי ממך את עליית הגג, והחזקתי אותה שני חזקה ללא ערעור, ולכן היא שלי. ואמר על כך רבה, כבטא דרבכייה מסתברא. מסתבר כדעתו של רב חייא, שחלק על ראבה ואמר שצריך להביא הגר בעליית הגג, עדים שמי שמכר לו את העלייה גר בה לפחות יום אחד. דיקטני שהרי כתוב במשנתנו שהבא משום ירושה אינו צריך טענה, והוא עדין גם למי שבא בטענה שהוא לקח את הנכס מאדם שלישי. עד לכאן ציטוט המשנה, ורוצה רבא לדייק, טענה הוא דלא ביי, הרי היה ביי, שאין צריך יורש לטעון ולומר, אתה, מרקמא, מכרת את הנכס לאבי, וכן הלוקח לא צריך ביטון ולומר שהוא קנה ממנו את הנכס, קנה את הנכס מאותו מרקמא. אבל הוא כן צריך להביא ראייה בעדים, שאביו, או המוכר הראשון, גר בנכס לפחות יום אחד. אבל דוחה הגמרא את ההוכחה של רבה בשתי דחיות, דחייה ראשונה, ודילמה, אבל אולי כוונת המשנה הייתה לומר שהיורש, וכן הלוקח, לא ראייה בי ולא טענה בהי. שהוא לא צריך לא להביא ראייה וגם לא להביא טענה, אלא עצם זה שהוא בא מכוח ירושה או מכוח כניעה, זה מצטרף לחזקתו שהיא תחשב חזקה שיש עמה טענה. והיא בעית אימה, ואם תרצה תאמר דחייה שנייה עליו של רבא, שאפילו אם תאמר כרבא שהיורש צריך להביא ראייה עד אדר במורישו יום אחד לפחות, עדיין ניתן לומר שאני לוקח, ששונה דינו של הלוקח והוא עדיף יותר מיורש. מפני שלוקח דלא שדיזוזי בכדי. הוא לא זורק את כספו לחינם, ואם לא היה ברור לו לחלוטין שמי שהוא קונה ממנו את הנכס, קנה אותו לפני כן מבעל הקרקע, אז הוא לא היה מבצע את העסקה. וזה שהוא ביצע את העסקה, מעיד על כך שהוא בדק את הדבר היטב, ולכן החזקה שלו נחשבת כחזקה עם טענה, והוא לא צריך להביא לא ראיה ולא טענה. ואגב, שהזכרנו שיש מציאות בה צריך להביא הוכחה שאדם גר יום אחד בנכס, היא בעיה להוא נשאלה להם השאלה הבאה, נראה בו מאי? אם אותו אדם שמכר את הקרקע ללוקח, נראה באותו קרקע שהוא מודד מה השטח שלה, האם זה מספיק כדי להיחשב לראייה שהקרקע הייתה בחזקתו, כשם שמביאים ראייה מעדות שהוא גר בדירה? נחלקו בדבר אביי ורבה, אמר אביי, היא היא. העדות על סיור בקרקע נחשבת כעדות על מגורים בדירה. ורבה לעומת זאת חלק ואמר שזה לא נחשב אותו דבר, מפני שאבי דיניש דסייר אריה ולא זבין. כי עשוי אדם לעשות סיור מקדים בקרקע כדי לבחון היתכנות של עסקה, אבל זה לא מעיד על כך שבסופו של דבר הוא אכן קנה את הקרקע. עד לכאן דף מ"א. למעוניינים בהרחבה, הזכירה הגמרא את הסימן ע' נ"ב. ונרחיב על כך מתוקף הספר משכיל לדוד, מת רבי דוד חיים פרדו, שנולד בוונציה ונקבר בירושלים, חי במהלך המאה ה-18. היה פרשן ספרות חז"ל, ראש ישיבה, פוסק ומשורר. בשנת תקל"ה הוא נסע לליבורנו, שם היו בתי דפוס שהיו מדפיסים ספרים עבריים, לצורך הדפסת אחד מספריו, והוא פגש בה את החידה ששהה בה בשליחות כהילל חברון. הוא התחבר אליו, עסק כמו בתלמוד והלכה, ולימים, בשנת תקמ"ד, נישא בנו הצעיר, רבי אברהם, לשמחה, בתו של אחידה. על אף החיבה וההרצה ההדדית של המחותנים, בענייני פרשנות, לעתים שררה ביניהם מחלוקת עמוקה. בזמן שהותו בליבורנו, הוא פגש גם את המערית אלגזי ורבי יעקב חזן, שאף הם היו שליחי דרבנן מארץ ישראל, שהעניקו לו הסכמה לספרו. פגישתו עם חכמי ארץ ישראל עוררה בו תשוקה לעלות אליה, ובהמשך, בשנת תק יש בעיר בלגרד עם שליח מטבריה, רבי חיים הכהן דוויך ושוחח עמו בדברי תורה. בשנת תקמ"א, 1781, הוא עזב את מקום מגורה והחל במסעו אל ארץ ישראל, אליה הוא הגיע בשנת תקמ"ב. הוא קבע את מושבו בירושלים, וזמן קצר לאחר בואו, זמן לכהן כחבר בבית הדין של המערית אלגזי. שם הוא התיידד עם חבר בית הדין, רבי אביגדור עזריאל, מחבר הספר זמרת הארץ, שהפך לתלמיד חבר שלו, ומינה אותו לעמוד בראש ישיבת חסד לאברהם ובניין שלמה. בירושלים הוא חיבר את פירושו לספרי, ספרי דבריו. בספרו זה הוא משבח מאוד את תורת ארץ ישראל, שהיא קדושה ואין בה שום שליטת הסיתרא אחרא. הוא נפטר בסביבות גיל 72-73 ונקבר בירושלים בהר הזיתים. נוסח המצבה שלו נכתב בצורה מליצית, ושולבו בו שמות ספריו. וכך הוא כותב במאמר סימנין דה רבנן, המובא בסוף הספר משכיל לדוד, שעניינו לפרש את כל הסימנים שמובאים בגמרא. נראה. כי האות עין מכוונת על רב ענן, והאות נון היא כנגד רב כהנא, שהם שני החכמים שאירה להם סיפור דומה, שהיה להם שיטפון בשדה שלהם. וראשי תיבות של המילה עיניו זה ענן, כהנא ובידקה. ולפי שרצה התלמוד לנקוט דווקא את התיבה עיניו, לכן הוא לא נקט את האות הראשונה שבשם כהנא, אלא את האות השלישית. ואפשר שהכוונה בדבר, שזה בא ליישב, מדוע כך אירע לאלו החכמים הצדיקים? מה פשעם ומה חטאתם? ורמזו חז"ל בזה שהם השאירו את הסימן במילה ענב, לדרשת חכמים על הפסוק, כענבים במדבר מצאתי ישראל. מה הענבים הללו אין תכלית עילוים, אלא על ידי דריכה? כך ישראל מעלתם על ידי איסורים והצדיקים בפרט דומים לענבים, שתחילתם איסורים וסופם שלווה, ושכרן שמור להם לעולם הבא, אשר עין לא ראתה אלוקים זולתיך, והוא היין המשומר בענביו משישה ימי בראשית. וכל זה רמוז בסימן של המילה ענב. ואפשר לומר פירוש נוסף, שהקדוש ברוך הוא רצה להיפרע בעולם הזה מהצדיקים הללו, על איזה חטא כל שהיה בידם, והוא בחר לעשות את זה דווקא על ידי הבידקה השיטפון שהיה להם בקרקע, שהיא רעה לשעתה, אבל טובה היא לעתיד. שהרי בסופו של דבר, השיטפון גורם להשביח את הקרקע לשנה אחרת. וזה כדברי חכמים במשנה במסכת ברכות, ומברך על הרעה מעין הטובה. אז נמצא שאפילו בעולם הזה, דמו החכמים לענבים, שתחילתם דריכה דהיינו ייסורים, וסופם של אותם ייסורים עצמם שלווה ושמחה. ויודעי החן כן, מוזמנים להמשיך ולקרוא את דבריו של רבי דוד חיים פרדו.